תשמעו, יש תיאוריה די מדהימה שאומרת שהבחירה בין שני סוגי לחם יכולה להיות המפתח לגאולה עולמית. כן, כן, זה בדיוק מה שהיא טוענת. היום אנחנו נצלול בדיוק לתוך הרעיון המיסטי הנועז הזה שטוען שהצלחת שלנו, האוכל שלנו, הוא לא סתם דלק לגוף, הוא ממש מתכון לתיקון האנושות. בואו נתחיל. וזאת לא סתם שאלה תיאורטית, כן? התיאוריה שאנחנו הולכים לחקור היום טוענת שבדיוק שם, בבחירה התזונתית הכי בסיסית ויומיומית שיש, מסתתר מפתח. ולא רק לבריאות האישית שלנו, אלא לגאולה של האנושות כולה. זה נשמע ענק, אני יודע. אז בואו נפרק את זה ונראה איך רעיון כל כך, נקרא לזה מהפכני, יכול לצמוח ממשהו כל כך פשוט. אוקיי, אז בואו ניכנס לעובי הקורה. בלב כל הסיפור הזה עומד מאבק, ממש מאבק עתיק, בין שני גיבורים מרכזיים. מצד אחד, החמץ, הלחם שתופח, ומצד שני, המצה, הלחם שנשאר שטוח וצנוע. וכמו שנראה מיד, ההבדל הפיזי הזה, התפוח מול השטוח, הוא רק קצה הקרחון. מתחת לפני השטח מסתתרת שפה סמלית שלמה, עמוקה ווואו, רבת משמעות. תראו, זה די פשוט וגאוני בו זמנית. הנקודה המכריעה פה היא באמת ההבדל הזה, הפיזי והסמלי. החמץ הוא תופח, הוא גדל, מתנפח, אבל ממש כמו שהאגו והגאווה מנפחים את האדם, גורמים לו להרגיש גדול יותר ממה שהוא באמת. ועכשיו תחשבו על המצה. היא ההפך המוחלט, שטוחה, פשוטה. היא מסמלת ענווה, ביטול עצמי. כל הרעיון שאנחנו הולכים לדבר עליו בנוי על המטאפורה הוויזואלית הזאת. אבל זה לא עוצר שם. המקורות המיסטיים, ובמיוחד ספר הזוהר, שהוא כידוע ספר היסוד של הקבלה, לוקחים את זה צעד אחד ענק קדימה. הם לא סתם אומרים שזה סמל הגאווה, הם מגדירים את החמץ כסמל מובהק ליצר הרע. וההקבלה פה היא פשוט מדהימה. תחשבו על זה רגע, התסיסה הזאת שגורמת לבצק לתפוח מעבר לגודל הטבעי שלו, היא מראה מדויקת לתהליך הנפשי שבו הגאווה משתלטת, ופשוט מנפחת את האדם מעבר למידותיו האמיתיות. והציטוט הזה מחז"ל, וואו, הוא פשוט ממחיש את זה בצורה מבריקה. הם קוראים ליצר הרע השאור שבעיסה. זה ביטוי גאוני. למה? כי בדיוק כמו שצריך רק כמות זעירה, ממש קמצות של שאור כדי לגרום לכל העיסה ליצוס ולהחמיץ, ככה מספיקה מחשבה קטנה אחת של גאווה כדי להשחית את הנפש כולה. זה הכל מתחיל בקטן. אז מול החמץ, שמייצג את כל זה, ניצבת המצה. והיא ההפך הגמור, האנטיתזה המושלמת. ולא סתם, הזוהר נותן לה שם מיוחד, לחם של רפואה. בארמית זה נשמע אפילו יותר חזק, נומה דה אסובתה. הרעיון פה הוא שאכילת מצה היא לא סתם אכילה, זה אקט של ריפוי. זה כמו לקחת תרופה רוחנית שמנקה את הנפש מהרעל הזה של הגאווה ומחזקת את האמונה. עכשיו, כל הסמליות הזאת מקבלת פתאום מימד דרמטי, אפילו קריטי, כשמגיעים לחג הפסח. כאן, המאבק הזה בין החמץ למצה הופך להיות לא סתם חשוב, הוא הופך לחיוני. וזה הרגע שמוביל אותנו לשאלה ממש מטרידה, שאלה שפשוט משנה את כל התמונה. כי תחשבו על זה, בפסח, האיסור על חמץ הוא לא סתם אל תאכלו, הוא טוטלי, מוחלט. אסור לאכול אותו, נכון, אבל גם אסור שהוא יהיה ברשותנו, אסור אפילו לראות אותו. בל ייראה ובל יימצא. זה אחד האיסורים הכי חמורים שיש ביהדות. והעוצמה הזאת, החומרה הזאת, היא בדיוק מה שצועק את השאלה הגדולה והבלתי נמנעת. וכאן מגיעה השאלה שמשבש את הכל, שמניע את כל התיאוריה הזאת. והיא פשוטה, אם חמץ הוא כזה רע, כזה הרסני, סמל היצר הרע, מקור לגאווה, למה האיסור הזה מוגבל רק לשבוע אחד בשנה? למה לא תמיד? למה לא כל השנה? ובכן, התשובה שהתיאוריה הזאת מציעה היא לא פחות מרדיקלית. היא ממש באה ומאתגרת את כל מה שחשבנו שאנחנו מבינים על כשרות, על חגים, על חיים רוחניים. תתכוננו, כי זה הולך להיות שונה. אז מה התשובה? לפי התיאוריה התשובה היא לאתגר את המוסכמה. פשוט מאוד. ההצעה היא מהפכנית, והיא אומרת ככה. בואו ניקח את הכשרות של פסח ונהפוך אותה לסטנדרט של כל השנה. לחיות חיים שלמים בלי חמץ. נקודה. אז רגע, מה זה אומר בפועל ביום-יום? זה אומר לוותר. לוותר על לחם, על פסטה, על עוגות, על בירה, ומה במקום? במקום כל זה, לבסס את התזונה על מצה, ושימו לב, במיוחד על מצה מחיטה מלאה. וכל השאר זה פירות, ירקות, חלבונים טהורים. צריך להבין, זו לא עוד דיאטה. זאת קריאה של ממש למהפכה. מהפכה תזונתית רוחנית שלמה. אוקיי, אבל בואו נהיה רגע כנים. כדי לאמץ מהלך כל כך דרסטי צריך סיבה ממש טובה, נכון? צריך הצדקה חזקה.
והתיאוריה הזאת לגמרי מספקת אחת כזאת. היא טוענת ליתרונות כפולים, פשוט עצומים, גם לגוף הפיזי שלנו, וגם, וזה אולי העיקר, לנפש. נתחיל מהצד הפיזי, מהבריאות. הטענה פה די ברורה ופשוטה. תחשבו על לחם מסחרי מודרני, הוא לרוב מלא בקמח לבן ומעובד בסוכר, בשמרים, בכל מיני תוספים כימיים עם שמות שאנחנו בקושי יכולים לבטא. ועכשיו, תראו את המצע מחיטה מלאה, מה יש בה? 2 רכיבים, קמח מלא ומים, זהו. עם מוצר נקי, היא עשירה בסיבים, בוויטמינים, במינרלים, אין פה בכלל תחרות, זו אופציה בריאה הרבה יותר. אבל, וכאן אנחנו מגיעים ללב של התיאוריה, הטיעון החזק באמת הוא רוחני. יש פה רעיון מיסטי עמוק שאומר שכשאנחנו אוכלים משהו, אנחנו לא רק מכניסים לגוף דלק פיזי, אנחנו מטביעים בתוכנו גם את המהות הרוחנית שלו. כלומר, כשאוכלים חמץ, סופגים פנימה את האנרגיה של הגאווה, של האני ואפסי עוד. וכשאוכלים מצה, סופגים את האנרגיה של הענווה, של האמונה, של הביטול העצמי. אז מה החזון פה? הרעיון הוא שאם נעשה את הבחירה הזאת במצה כל יום, אנחנו בעצם יכולים לחיות במצב תודעתי קבוע של פסח. תחשבו על זה. מצב תמידי של גאולה פנימית, של ניקיון רוחני, עולם פנימי שבו האגו הוא כבר לא מנהל את ההצגה. אוקיי, ועכשיו כאן התיאוריה לוקחת את הצעד הכי גדול שלה, הכי שאפתני. היא עושה קפיצה מהאישי אל הכללי, מהאדם הבודד אל האנושות כולה. כי הגאולה הפנימית הזאת של הפרט היא חשובה, אבל היא רק הצעד הראשון. זאת רק ההתחלה. מכאן התיאוריה טוענת שהבחירה הקטנה הזאת, התזונתית רוחנית, היא בעצם כמו זרע. זרע קטן שיש לו פוטנציאל עצום לצמוח ולהפוך למהפכה של ממש ברמה הגלובלית. ומה החזון הזה? זה חזון כמעט אוטופי. דמיינו רגע עולם שבו החמץ הרוחני, כלומר הגאווה, היהירות, התחושה הזאת של מגיע לי, פשוט נעלם. מה תהיה התוצאה? לפי התיאוריה, התוצאה תהיה עולם בלי מלחמות שנובעות מאגו פגוע. עולם בלי דיכוי שנובע מתחושת עליונות. בסופו של דבר, עולם של שלום אמיתי. אז איך מגיעים לשם? הדרך, כפי שהתיאוריה מציגה אותה, היא כמו אפקט דומינו. יש פה 3 שלבים ברורים. שלב ראשון, הכל מתחיל בבחירה של אדם אחד. שלב שני, הבחירה הזאת מתחילה להתפשט כמו אדבות במים, ויוצרת שינוי תודעתי קולקטיבי. בשלב שלישי, השינוי הקולקטיבי הזה הוא מה שיוצר את התנאים לגאולה השלמה. וזו, בסופו של דבר, השאלה שהתיאוריה הזאת משאירה באוויר. זו מחשבה פרובוקטיבית, אולי אפילו מופרכת בעיני חלק, אבל היא מציעה שהמהפכות הגדולות ביותר, אולי הן לא מתחילות בשדות קרב או במסדרונות השלטון. אולי, רק אולי, הן מתחילות בבחירה הכי קטנה ויומיומית שלנו, בצלחת, במה לאכול לארוחת הבוקר. עד כאן להפעם, נשתמע בהסבר הבא.